תגיד. פרוז'קט. בפרוז'קט של אילן. פותח את העיניים, חושב על הפרויקט, החיוך על השפתיים, מגיע בשמחה ורואה את החברים, איצקו, אורן, וצוות המורים, יושב לי בחוץ ושומע מנגינה, ברק מזרזים את השיר של פרויקט הילה, אורן מגיע ומכניס את כולם, מביא לנו שוקו ומורה קצר, ולאדי, תפסיק כבר להפר, נכנס לשיעור, ולאדי לא מגיע, לנה מגיעה ואיחור לא יפה, ואיצקו מתחיל לטנף את הפה, את המילים, חרוזים, דון יש לו זקן, כמו של קצת, וגנח שגלח כל הצידה, אומר לנמר